ערב טוב. ברוכים הבאים להרצאה הרביעית בסדרה של הרצאות שפינוזה העשירית, ואני מאוד מאוד שמח היום להציג את פרופסור ניצה בן ארי, פרופסור אמיריטה, שעמדה בראש ללימודי תוכנית התרגום באוניברסיטת תל אביב. תחום ההתעניינות המחקר שלה הוא התערבות אידיאולוגית גלויה וחתרנית בתרגום וספרות. ספרה רומן עם העבר מ-1997 חקר את תפקידו של הרומן ההיסטוריה היהודי הגרמני שנכתב בגרמניה במאה ה-19 בעיצוב מערכת ספרותית לאומית חדשה. ספרה 2006 דיכוי האירוטיקה, צנזורה וצנזורה עצמית בספרות העברית 1930-1980 בדק את בניית תדמית הצבר הפוריטני בספרות העברית המקורית המתורגמת. בן ארי כתבה מונוגרפיה על הסופר הידוע סמך יזהר, יזהר סמילנסקי, סיפור חיים קרח א' ובקרח שיצא ב-2013 וקרח ב' שיצא ב-2017. בן ארי היא מתרגמת ועורכת, היא תרגמה כ-30 ספרים מאנגלית, צרפתית, גרמנית ואיטלקית, היא קלט פרס צ'רניחובסקי לתרגום. עכשיו פה משהו השתבש כנראה בתרגום, אבל הדבר החשוב שהיא תרגמה גם בין השאר למשל את שילר השודדים, אבל נראה לי שמעל הכל היא עשתה את המפעל הענק הזה והמאוד מרשים של תרגום פאוסט של גתה לעברית, מפעל שבאמת לאור שכל מה שהיא עשתה נוסף לזה, זה באמת יכולת יוצא דופן לעשות גם את זה. זה צריך סיפור חיים שלם כמו שהיה ל גתה עצמו עם פאוסט כדי לתרגם אותו, אז כל הכבוד. ואז אין לנו רק את קפקפי שובר השיניים, עכשיו יש לנו משהו קצת, לא שזה רע, אבל היינו צריכים להתקן את זה, ותודה לה על המפעל הענק הזה. אז אני רוצה להזמין את פרופסור בן ארי לדבר על פאוסט של גתה, מכשפות, רוחות, שטן ומדע. פרופסור בן ארי, בבקשה. קודם כל, ערב טוב כולם, תודה שבאתם. תגידו לי אם שומעים אותי טוב, כי הקול שלי קצת חלש וקצת שבור. שומעים? כן? יופי. כן, שומעים? טוב, נהדר. כן, הנה פאוסט של גתה בתרגומי, ואני לא באתי לדבר עליו, אז אני מניחה אותו בצד. כן, להרצאה שלי יש חמישה חלקים, בעצם חמישה פרקים. הפרק הראשון מדבר על מקומו של פאוסט בתרבות המערב, וגם את זה יכולתי להקדיש לזה בעצם הרצאה שלמה. אני אעשה את זה בקיצור נמרץ, כי אתם יודעים זמננו קצר. אז הדיוקן המאוד ידוע הזה של גתה צויר על ידי יוהן טישווין ב-1787 ברומא. גתה מוצג פה בצורה אידיאליסטית, רוחנית, על רקע עתיקות רומא החביב על הנאו-קלאסיקה. הציור נתרם למוזיאון השטדל בפרנקפורט ב-1887, כשפולחן גתה היה בסיאור. הוא סייע לעיצוב נוטו כמייצג את ההומניזם האידאלי הקלאסי של גרמניה, סמל לשילוב של ידע, אומנות ותרבות. מי שביקר לאחרונה בברלין ודאי התרשם מן הפסל הענק העצום הזה של הספרות הגרמנית, שכולה, כמו שאתם רואים, על הבסיס הזה של גתה. והוא נעשה, הוא הוצג בברלין ב-2006. פאוסט היה מקור השראה גם במוזיקה כמובן. יש אלפי יצירות שנכתבו על סמך היצירה הזאת, וגם בציור. וגם בפיסול, בבלט, בתיאטרון, בפסיכולוגיה, כמובן בספרות. אני
אדלג על כל הראשונים ודבר רק על היצירות המאוד ידועות שנשענות באופן ישיר על פאוסט, כשהראשון ביניהם הוא הפחות ידוע אולי לפחות לקהל הרחב, והוא היצירה של היינה, דה דוקטור פאוסט, אין טאנץ פואם, שזה עצם השם, כן, זאת מוזיקה לבלט על סמך היצירה הזאת, פאוסט, כאשר הגיבור הוא מצד אחד פאוסט, ומצד שני דווקא שדה בשם או סטנה, סטנית, לא יודעת איך לקרוא לזה בלשון נקבה, אבל שד סטן מלמיד נקבה בשם מפיסטופלה, והיא רוקדת איתו לאורך היצירה. זאת יצירה מאוד שמרנית במובן הזה שפאוסט מגיע, מקבל את עונשו, כן, קוראת ברית עם הסטן, מקבל את עונשו, יורד לגיהנום. יצירה נוספת אחרת שנשענת עליו היא תמונת דוריאן גריי של אוסקר ויילד, כמובן השטן ודניאל ובסטר, אני לא יודעת אם אתם מכירים את היצירה הקטנה והמקסימה הזאת של בנט מ-37. מפיסטו של קלאוס מן, שאני חושבת, אני תרגמתי אותו, אז אני מכירה אותו טוב, אבל זאת יצירה מאוד אמיצה. לקלאוס מן היה יותר אומץ מאשר לאבא שלו להתנגד באופן ברור לנאצים, כי הגיבור שלו זה שחקן שמוכר את נשמתו לשלטון הנאצי, ובלבד שהוא יוכל להמשיך לשחק על הבמה. ישנו כמובן דוקטור פאוסטו של תומאס מן, האומן במרגריטה של בולגקוב, ועוד הרבה המון המון יצירות נוספות. דווקא בארון הספרים היהודי שלנו, לא כל כך תמוה, אנחנו לא מתחברים כל כך לרעיון של הגיהנום והשטן וכו', אבל ב-1865 יהודי משכיל בשם לטריס, מאיר הלוי לטריס, תרגם את פאוסט, או לפחות הוא תרגם משהו שדומה, זה נקרא משובת חיי אלישע בן אבויה, ממש פאוסט, אשר הלך בנפלאות ממנו בחקר ליבו, והתמכר לשאול ולשטן המשחית. אחר כך, כיוון שהקשר היחיד הוא רק פוסט, בעצם אין לנו תרגום של היצירה הזאת, עד שיעקב כהן תרגם אותה ב-1943, שזה היה רק חלק אחד למרבה הצער, כי התרגום הוא באמת יחסית לא רע. ז'בוטינסקי תרגם, ניסה את ידו, יוד למד ברוך כבר תרגם ב-52 תרגום מלא של שני החלקים, יצחק קפקפי כמו שאמרת ב-75, וניצה בן ארי עומדת כאן בתרגום מלא מואר ב-2006, שבו ניסיתי להראות עד כמה היצירה הזאת היא יצירה מודרנית, חיה ורב גונית. כל האחרים היו משום המלאים איזו יראת כבוד כלפי גוטה, ותרגמו את הכל במשלב סגנוני מאוד מאוד גבוה, ואני אמרתי בואו נראה, יש קטעים שהם במשלב גבוה ויש כאלה שהם ממש לא. אבל אם תרצו נדבר על התרגום בשלב השאלות, כי לא חושבת שנגיע לזה. הפסיכולוגיה התעסקה הרבה במוטיב הזה של פאוסט, אני רק אזכיר את הפסיכולוגיה היונגיאנית. יונג עבד במשך 60 שנה על פאוסט, מאוד סקרן אותו, עניין אותו, משך אותו מה שקורה ביצירה. הוא מבחין הרי בין חלום רגיל שנובע מחומרים ביוגרפיים, ובין חלום שנובע מהלא מודע הקולקטיבי, שמבוטא בסמלים רבי עוצמה. הבחנה כזאת מתקיימת גם בין כתיבה רגילה שנובעת מחומרי החיים האישיים, לבין כתיבה שנובעת מהלא מודע קולקטיבי, שיונג מכנה אותה כתיבה חזיונית. יונג רואה בפאוסט שורה שלמה של ארכיטיפים, האנימה, ישות נקבית,
הצל, הילד, הזקן החכם, ואם תחשבו רגע על הסוף של הטרגדיה, ועל כך שפרס בעצם נושה באמצעות נשים, כי אז יש ודאי קשר בין הדברים. בואו נלך עכשיו לתולדות פאוסט ההיסטורי. מאיפה צץ לנו בתרבות היצירה הזו? ובכן, היום החוקרים כבר יודעים שאכן היה דוקטור פאוסטוס כזה, הוא נולד בקניטלינגן, חי כמשוער בין 1480-1540, קראו לו אולי יוהן או אולי גאורג זאבל, על זה חלוקות הדעות של החוקרים. בכל אופן, הוא אימץ את השם פאוסטוס, לא פוסט, פאוסטוס, בר המזל. הוא נהג להתפאר בפני תלמידיו שהוא יכול לשחזר את הניסים של ישו, הוא נהג להתפאר בפני תלמידיו שהוא יכול להעלות על הבמה את גיבורי המיתולוגיה היוונית, זאת אומרת להראות אותם חיים ונושמים, ונזיר שהתחנן בפניו שיחזור למותיו, נענה בתשובה שהוא מצטער, הוא לא יכול, הוא כבר הבטיח את נשמתו לשטן, והוא חייב לעמוד בדיבורו. הסוף שלו היה מחריג, כך אומרים, לא בדיוק יודעים איך. ספר פאוסט הראשון, או פאוסטוס הראשון, יצא ב-1587, הוא נקרא שוב, בצורה מאוד מגמתית, קורות דוקטור יוהן פאוסט, הקוסם הידוע ומחשף המאגיה השחורה, איך מכר את נשמתו לשטן למשך זמן מה, ואילו הפקעות מוזרות חווה וחולל בזמן הזה, עד שבסוף קיבל את העונש המגיע לו. קובץ ונערך כדוגמה מחרידה ואזהרה כנה לכל אותם אנשים יהירים, מתחכמים וחסרי אלוה. תרגום שלי כמובן. פאוסט הזה, הספרון הזה, היה מאוד פופולרי דווקא בירידים. עכשיו, כשאנחנו אומרים יריד, אני לא בטוחה שאנחנו רואים את התמונה של ירידים, נגיד בימי הביניים, שהכל היה מתרחש שם, כולל תיאטרון בובות, כולל תיאטראות נודדים, כולל אנשים ששרו, ארגנו מקהלות וכל השאר. להקות של שחקנים נודדים לקחו את הספרון הקטן הזה, את הסיפור המצמרר, והעביר אותו ברחבי אירופה ובעיקר לאנגליה. להקות אנגליות לקחו אותו לאנגליה ושם הוא זכה להצלחה מרובה. עד כדי כך שב-1604 יש לנו כבר את דוקטור פאוסטוס של מרלו, שהוצג אפילו בגלוב, בתיאטרון המפורסם, ויש לנו קוריוז מעניין, שגוטה קרא את התרגום, אמנם ב-1818, כלומר, זה כאשר פאוסט שלו עצמו כבר היה בשלבים מאוד מתקדמים של טבעה, ולא התפעל. הוא העדיף למשל את דון ג'ובאני של מוצרט, שהיא יצירה יותר חתרנית, ובה נגיד אין מה שיש בדוקטור פאוסט של מרלו, סופו הטרגי של הגיבור, אלא הגיבור של מוצרט, כמו שאתם יודעים, יוצא בחוצפה רבה מהבמה. אדלבר שמיסו ב-1814 כתב ספר מופלא לדעתי, גם קטן, לא יודעת אם אתם מכירים, את פטר שלימילס וונדרזאם וגשישטה, יש מי שמכיר את זה פה? לא? מקסים. מעשה הפלאים של פטר שלומיאל, והתחפשו את זה, על מישהו שמוכר את נשמתו, לא את נשמתו, סליחה, את צילו לשטן, בשכר זה הוא מקבל מין כיס או ארנק שממנו שופעים כל הדברים שהוא רק מעלה בדעתו, אבל עד מהרה החברה מגלה שהוא מסתובב בלי צל ומוקיעה אותו מתוכה והוא נידון לחיי בדידות.
אפילו לסינג ניסה את ידו בכתיבה של פאוסט, והתחיל גרסה משלו ב-1759, אבל ברגע שהוא שמע שגוטה עוסק בזה, אז הוא כמובן נסוג. איך גוטה כתב את פאוסט? ובכן, במשך, פיני אמר את זה, במשך כל חייו. זאת הייתה יצירה שנכתבה במהלך חיים שלמים. בתוך החיים האלה עברו מהפכים גדולים גם על גוטה, גם על אירופה, כמו שאתם ודאי יודעים. התחלת הכתיבה היא ב-1772 עד 75, שאז גוטה כותב את מה שאחר כך הוא קרא האור פאוסט, פאוסט הקמאי הראשוני. וכשאנחנו חושבים על גוטה אז בן 26, היה כבר מאחוריו גם גץ מברלישינגן וגם ייסורי ורטר הצעיר, שהפך אותו בעצם לאחד הסופרים הידועים ביותר באירופה. יש אומרים שוורטר הצעיר גם הביא להתאבדות מסיבית של אנשים שליבם נשבר ואהובתם השיבה את פניו ריקם, ואני לא בטוחה עד כמה העדויות האלה נכונות, אבל גוטה כבר היה משורר ידוע של הסער והפרץ, כן, שטורם דרנק, וב-1787, זאת התקופה השנייה שהוא חוזר לכתיבת פאוסט, ודי זמן עבר ביניהם, והוא כבר הספיק להיות יועץ הסתרים, אני מאוד אוהבת את המילה יועץ הסתרים, של קארל אוגוסט, דוקה סקסוניה ויימאר. ב-1790 יש כבר פרסום שיוצא לאור, הוא נקרא פרגמנט, והוא מעורר סקרנות רבה ועניין רב מאוד. תקופה שלישית, זה גם היא מעניינת, היא כבר בהשפעת המסע של גוטה לאיטליה. גוטה כותב אז את ההקדשה, את הפרולוגים, את מטבח המכשפה, את ליל ולפורגס, אבל תחשבו על ההיקסמות שלו מאיטליה והשיבה אל התרבות הטבטונית כעל איזושהי נקודת שבר מעניין. התקופה הרביעית היא מ-1825 עד 31, הוא נפטר, אומרים בעצם מת, אבל אני רוצה להגיד נפטר. הוא נפטר ב-32, זאת אומרת שעד לפני מותו ממש, הוא עדיין סיים את כתיבת היצירה, ועסק באיחוי של החלקים השונים שלה. תחשבו על זה, הוא עבר כל כך הרבה בחייו, הוא גם החליף סגנונות, מהסער והפרץ אל הנאו-קלאסיקה, הוא החליף אקלימים, הוא השתנה, וכאן הוא צריך בעצם לאחד את כל הדברים האלה שהוא כתב במשך חייו לכרך אחד. אקרמן בשיחות עם גוטה מספר שגוטה השביע אותו, הוא מסר לו לפני מותו חבילה עטופה וכרוכה בזכות, ואמר לא לפתוח אותה עד שהיא תפורסם, לא לפרסם מה עלה בגורלו של פאוסט, אם הוא נידון לגיהנום או לא, עד שהיא תפורסם כספר. זאת אומרת שהמחשבה על כך הטרידה את הקהל שלו. פאוסט מתכתב עם הרבה מאוד טקסטים מתרבות המערב, וגם אני מניחה שאפשר להקדיש פרק שלם התאהבות של גוטה במזרח, אבל זה לא כל כך קשור לנושא שלנו, אז אני אניח לזה. הוא מתכתב כמובן עם ספר איוב, כי ההתחלה של המחזה היא ההתערבות הידועה על נשמתו של פאוסט. הוא מתכתב עם הברית החדשה, עם הנצרות, כמובן במוטיב המלאך שנפל. הוא מתכתב עם הבשורה על פי יוחנן, כאשר פאוסט בקטע מסוים
תוהה אם הוא רוצה לתרגם את הברית החדשה לגרמנית מחדש, הוא מתכתב עם מילטון, גן העדן האבוד שלו, הוא מתכתב עם הדרמה היוונית, עם אותם מחזות ירדים שהזכרתי, עם ספרות כשפים ושיקויים, הוא התעמק מאוד בספרים של פרצלסוס, עם שייקספיר שהוא אפילו לוקח ממנו, אני לא אגיד גונה ממנו, כי זה נעשה בהחלט בגלוי, לוקח ממנו קטע מאוד יפה, וכשאומרים לו, אבל למה לקחת משייקספיר, דווקא זה אומר, זה כל כך יפה, למה שאני לא אקח אותו, כמו תשוב ואמציא משהו משלי. ובאותה נשימה הוא מחסל חשבונות, תאמינו לי, אני שמה, לא האמנתי למראה עיניי שהתחלתי לתהות על מה שקורה שם בליל ולפורגס, כמה חשבונות הוא מחסל עם סופרים בני זמנו, עם פילוסופים, עם משוררים, כולם. חלק שלישי, אבל תרשו לי לפני זה לעשות איזה סטריפטיז קטן, כי חם פה אצלכם בירושלים. אז חלק שלישי אני רוצה להקדיש להתפתחות דמותו של השטן. השטן בעיקרו הוא המצאה נוצרית, זה אנחנו יודעים. לוציפר שאצל מילטון, הנה יש פה איור יפה של גוסטב דורה, מ-1667, מתאר איך הוא מרד, הוא גייס קבוצה של מלאכים, מרד אלוהים, והם הושלחו כולם לגיהנום. מכאן ואילך, סליחה, בסדר? השטן מתנדב להשחית את העולם ואת האדם, ברואו החביב של האל, הוא מתחפש, תודה פין, הוא מתחפש לנחש ומפתה את חווה בגן האל. בהדרגה חל שינוי ופיתוח של דמות השטן, נוצרת כאן תבנית דואליסטית, בתפיסה האחת אלוהים הוא כולו טוב, והוא הטוב, והשטן הוא הרוע המוחלט. בתפיסה השנייה, השטן הוא אחד מנגיד כוחותיו של אלוהים שפועלים בעולם, ומנסים להרוויח משהו מהישגיו של אלוהים. הדתות המונותאיסטיות נעות כמובן בין שתי התפיסות האלה, שאני קוראת להם השטן השטוח והשטן המאחר. כך הוא אומר, כך אלוהים אומר לו כאשר הוא נמצא שם בהיכלו בתחילת המחזה. כשמפיסטו שואל אם הוא יכול להמשיך לבקר אצלו, אלוהים אומר, כן, גם אז לא הופיע אצלי אתה רשאי, אותך ושכמותך לא שנאתי מימי, מכל רוחות השלילה בעולם, הלץ עליי לתורך פחות מכולם, מרצו של האדם דואך על נקלה, חישקל נפשו יוצאת לבטלה, על כן העניק לו כדורבן את חברתו של בחור שטן. והקטע הזה מסתיים באמירה חביבה של מפיסטו שאומר, את הזקן אשמח לראות מעת לעת, ואת קשרנו לא אזניח לעד. יפה מצידו של אדון כה נכבד, עם שד משחת בנחת לפטפט. כשאמרתי קודם על העניין הזה שלא הכל כתוב בשפה גבוהה ונמלטת, אתם רואים דוגמה כאן. השטן מופיע בתנ"ך רק בספר איוב, ויש הטוענים שזו הוכחה לכך שהספר נכתב בתקופת גלות בבל, בהשפעת דת הזרתוסטרה שהייתה מקובלת בבבל ובפרס בתקופת בית שני. תפיסת השטן כמאחר, שמתנדב לנסות את איוב בתקווה לזכות בנשמתו, ובעצם עובד כשליחו של האל, אומרת בעצם שהדימוי הקלאסי של פעילותו של השטן לא היה קניית נפשות אלא פיתוי והדחה.
אז מתי אנחנו מתחילים לדבר על קניית נפשות? אנחנו כמובן מכירים את המיתוס הנוצרי הידוע של יהודה הישקריות, שמכר את ישו בעבור 30 שקלי כסף. הראשון שמכר את נשמתו לשטן היה תאופיליוס מאדנה, מת בערך ב-535 לספירה. הסיפור שלו הופיע במזרח במאה השביעית לספירה ובמערב למין המאה העשירית ואילך. הוא נשען על תפיסה חדשה של הסחר והכלכלה, שניתן בעצם לקנות ולמכור כל דבר, ושל הנפש שהופכת למעין פטיש, למשהו שאפשר למכור. תאופיליוס מכר את נשמתו, אבל ברגע האחרון נחם על כך ונושה. בתפיסה הזאת, השטן לא משתלט על נפשו של האדם אלא קונה אותה. הוא מעוניין כמובן בנפשות של אנשים מפורסמים ובעלי השפעה, לא סתם בפשוטי העם. תפיסת החוזה מתגבשת כאשר היא חתומה בדם לפי המסורת, וכאשר מי שעומד בתנאים זה תמיד השטן, מי שלא עומד בתנאים זה בני האדם שחותמים איתו. מי חתמו על חוזה איתו? מינים, כופרים, מכשפות שפעלו לפי המסורת מתוך תאווה מינית ובצע כסף, לכן נרדפו והועלו על המוקד, והחל מהמאה ה-16 יש שינוי, ומי שרצה להשיג ידע אינטלקטואל כבר מתקבל כמי שמוכר את נשמתו. מין שטן כזה הוא מפיסטו שלנו, הוא חביב, הוא ציני, הוא ספקן, יש לו חוש הומור. כל השחקנים רוצים לשחק דווקא אותו, לא את פאוסט, תמיד רוצים לשחק את הנבל, נכון? זה יותר מעניין. הוא קורא לעצמו רוח השלילה, הניהיליסט, ושוב יכולנו להקדיש זמן לקרלייל עם הלא הנצחי שלו מ-1832, The Everlasting No, רוח הכפירה שלו אגן לכל רגש הצילי באדם, מנוגדת ל-Everlasting Yay, רוח האמונה הנחושה ללא אובייקט בכלל. על פי יונג, הוא הבסיס של האגו שחייב לשלול כדי להשתית את קיומו העצמאי, יצירת מגע עם הצל, הארכיטיפי והפרסונלי, מהווה את השלב הראשון במסע הרחבת תודעתנו. עכשיו, פאוסט מתמסתר בתחילה לניהיליזם מוחלט. במונולוג שלו הוא אומר, אני מדלגת פה קצת, מעטה כללות מרות הטיח, בכל שעלינו רוצה להערים, ובכזב חנופה את הנפש מדיח, אל גזירת הקיום בבור ייסורים, ארורה מכל הערצה הגלויה שרוח אדם רוכשת לעצמה, ארורה מתיקות כל צורת אשליה, ארור הפיתוי שמרעיף החלום לשם עולמים וחיי תהילה, ארור הרכוש שמכניף לבריאות, ארור ממון שאוצרותיו מגרים, ארור עסיס העיניו המשכח, ארורות הבטחות שהאהבה תפריח, ארורה התקווה, ארורה האמונה, וארור מכל אלה אורך הרוח. בעצם בארבעת האחרונים האלה הוא שולל את כל הבסיס של האמונה הנוצרית. אבל בסוף התהליך קורה דבר מעניין. בסוף התהליך פאוסט כבר מתמודד עם הצל שלו, אם אנחנו נשתמש בזה בתיאוריה הזאת. יש לו כבר רגשות עזים שהוא חווה של אהבה, גם לגרצ'ן הנערונת וגם לאלנה, אישה בשלה. האימות עם השטן שלו, המפגש עם אושר נשגב ועשייה למען אדם, רגע צרוף של שלמות מוציא ממנו את הבקשה לרגע שלא יחלוף, והם המנצחים. לא השטן שברגע כזה אמור בעצם לקבל את נשמתו. פאוסט והשטן שלו
הפכו לחלק מהארכיטיפים האוניברסליים של התרבות המערבית, ואפשר עוד לדבר רבות על כך. אבל צריך להקדיש גם קצת זמן למחשפות, נכון? המחשפות, אירוטיקה, הכישוף, כוחות מגיים, שני תפקידים עיקריים במחזה הזה. התפקיד הראשון זה פשוט מס שפתיים לפאוסט של הירידים. כולם מכירים את פאוסט של הירידים, גתה עצמו ראה, אין ספק בכך, הצגות כאלה בירידים בילדותו. כולם מדקלמים את הקטעים הרלוונטיים, והנה אנחנו מוצאים ממש בהתחלה קטע שכתוב במה שקוראים קניטלוורס, על שם קניטלינגן ששם נולד הפאוסט הראשון שלנו. המונולוג הידוע, כך למדתי, אהב, חשק גדול, רפואה, משפט ופילוסופיה. מונולוג של פאוסט שנואש מחיפוש אחר הידע. הוא מתנגן במקצב ארכאי, עממי, טיפשוני, חביב, כן? זה אחד הקטעים המוקדמים שגתה כתב. קרא לכם אותה. בגרמנית, הייסד מגיסטר, הייסד דוקטור גר, ונציה שון אנדיצן, יא הרב, הרב ונקבר ונקרום, מיינה שולה, אנדה נאזה הרום, ונזה דס וינישט וישן כן, דס וינישיה, דס הרץ תברנה. אתם רואים שזה מתנגן לו ככה נחמד. מגיסטר קוראים לי גם דוקטור נכבד, הוא כבר 10 שנים בלי תכלה, אני נעד ימינה ושמאלה וקדמה בים, גורר את הדת תלמידי והפעם, מבין שלעד לא נדע מאומה, והלב נאכל בי ולא נחמה. יש סצנות במרתף ארבח, במטבח המחשפה, שהן גסות, תמיד חסרות שחר, ועם זאת יש בהם תמיד גם איזו עקיצה או איזו משמעות שמעבר. למשל, לגפן יש עיניו ההשבעה של מפיסטו שמוציא יין מהשולחנות. לגפן יש עיניו לתאי שיש קרניו, היין נסיס, הגפן עץ, גם לוח שולחן יפיק יין עם קץ, מסתרי הטבע יתגלו לעינינו, הנס יתחולל אם רק תאמין. אז יש בשני המשפטים האחרונים, מסתרי הטבע זה תמיד כוחות האופל, כן? מי שיתעניין בטבע, מחר את נשמתו לשטן. והנס יתחולל אם רק תאמינו, זה ממש משפט של, של הנוצרים והנוצרות. הוא משחק עם זה גם בחשבון, עשה אחת עשר או שתיים עוקר, 3 תשאיר ותהיה עשיר, זה השיקוי שלו ככה דבר. מחשפה, ותוך כדי כך היא מזמזמת לה את זה, הבן 4, 5 ו-6, 7 בני ומיד 8, הנה הפחת, 9 ו-1 ו-10 ופחות, זה לוח הכפל של מחשפות. גתה השתעשע עם זה, וממש רואים שהוא מתכתב כאן עם הירידים. הלחשים שהוא קורא כדי להשביע את 4 היסודות, באש עלים ארומה סלמנדרה, שיצפי זרמים תהומה אונדין, זרחי כמטאור סילפה, את מעוני שמור, אינקבוס, אינקבוס, חוש לך, נא מלאכה, לגמור. אזכיר רק ככה כבדרך אגב, את אגריפה פון נטסהיים, שחי לו בתקופת הרנסנס, מת ב-1535, הוא קיבל תואר מגיסטר מאוניברסיטת קן, הוא התעניין בכישוף, למד קבלה, התעניין בקבלה עד כדי כך שהיא השפיעה על כתביו. הוא אמר שהוא אמנם נוצרי אחרי, בהחלט אינו שונא רבנים יהודים. בהשפעת רעיונות קבליים הוא כתב ב-1529 ספר שטוען לעליונות תיאולוגית ומוסרית של המין הנשי, תודו שזה די מתקדם לתקופה, וכמעט עלה על המוקד בגלל כתבים כאלה. הוא הגן על אישה שהוא אשמה בחישוף, והסתכסך לפיכך עם האינקוויזיטור.
ב-1526 הוא כתב סטירה נוקבת על מצבו העגום של המדע, והיא בהחלט השפיעה על גתה שדי התעמק בכתביו של אגריפה שלנו. אבל יש תפקיד נוסף לכישוף חוץ מהירידים. פאוסט בעצם נאתר לפיתוי של מפיסטו במטרה להפוך למעין אוברמנש, אדם עליון, להתעלות על מגבלות האנוש, מעבר לזמן, לחלל ולמגבלות התפיסה האנושית שאנחנו אחר כך מכיר אותה אצל קאנט. מפיסטו, לעומת זאת, רק סיפר לו תענוגות זולים, אבל לא ממש מילא את מבוקשו. כשפאוסט למשל מנסה להביט בשמש, הוא נוכח לדעת שהוא לא יכול, הוא מסתנבר, ורק בקשת, בהשתקפות של השמש, הוא יכול בעצם לראות אותה. כשהוא מחליט שהמעשה הוא העיקר, הוא מתנער מההיבריס הזה, הוא מקבל על עצמו לראשונה את המצב האנושי. אבל זה כבר לקראת סוף המחזה. רק הוא ראוי לחיים ולחופש החייו מדי יום לחובשם מתחילה. הבנה בסוף חייו היא שהוא היה מאוד רוצה לפרוק מעליו את עול הכישוף. לו יכולתי לפרוק את עול הכישוף, את מילות הקסמים לשכוח בלי שוב, מולך טבע כאיש הייתי קם, רק לשם זה טוב להיות אדם. וכזה הייתי לפני שתרתי בצל עצמי ועולמי בהבל פי לקלל. לרוחות שגתה מעלה באוב מן העולם היווני העתיק יש כבר תפקיד שונה. חלק שני של הטרגדיה מתרחש בעצם ברובו ביוון העתיקה, למורת רוחו של מפיסטו שהוא, כמו שאמרנו, שטן טבטוני. מפיסטו טועה בין המדורות שם ביוון העתיקה ולא שבע רצון. הוא אומר, ככל שאתאה ממדורה למדורה, החוש יותר נוכרי ומיותר. הרוב הרומים פה ושם זה סוטה, הספינקס בלי כסוף, הגריפון בלי בושה, ומה שנחשף מחונף או מסולסל מלפנים או מאחור, מתחת ומעל. גם אנו בסתר איננו צנועים, אך הקדמונים רב מדי הם פרועים, על פי המודרנה צריך להשביח, ובצו האופנה לחפות קצת בטיח. אז ביוון העתיקה יש געגועים לקלאסיקה. כתיבת מטבח המכשפה ולילה על פורגס נעשתה כשגתה חזר מהמסע באיטליה, תחת הרושם העצום של האסתטיקה הקלאסית ותחייה של הסער והפרץ הטבטוני. המערכה השלישית בחלק ב' היא ממש חיקוי לתיאטרון היווני, אפילו המקצב משתנה, הדיאלוג מתחיל להיות כתוב בטרימטר ימבי, טור ימבי בשש הדגשות, ואין יותר חרוזים, מה שלרגע היה לי די נוח, אני מוכרחה להודות, אבל גם המקצב הזה קשה מאוד בעברית, כי צריך, תראו, הלנה נערצת ומגונה, אני עולה מחוף שבו נחתנו, זה אתה, ועוד כשיקורה מטלטולים, אז אם אני מגזימה בכוונה במקצב הזה. היא תוהה בשלב מסוים כאשר היא מכירה את פאוסט, היא מתחילה לתהות מה זה החרוז הזה שהיא שומעת והוא לא נהיר לה, והיא שואלת, פלאי פלאים אראה וגם אשמע, תמהה אני רבות שאלותיי, אבל תחילה אמור למה נאום האיש כה זר ואם זאת כה ערב, משל תואם כל צליל לחברו. ואך נפלה מילה על אוזן, כבר שנייה מגעת ללטף אותה. תראו איזה הגדרה יפה של החריזה. וברגע שהם מתאהבים, יש ביניהם פתאום דו שיח בחרוזים בפנטמטר ימבי, וזה נפלא. כאילו לא צריך להגיד שהם התאהבו, אלא החריזה מלמדת על כך.
אתה רוצה לקרוא את טיפיני? אני אקרא את אלנה. ובכן אמור, כיצד היטיב לשיח? קל הדבר, מן הלב יגיע, וכשהלב בועה, מרבה לחשוב, ובלב מרבה לחשוב. עם מי לחלוק? נפשך אז לא אחרון. נפשך אז לא אחרון, לא לפנים פתור, רק ההווה. אותך מפעים. אוצר הוא נכס, פרס וערובה, והאישור לכך. ממני בא. אתם רואים איך הוא משתמש? לא היו חדר. אני התקלתי אותך, סליחה. תמיד אני עושה את זה. גם כשאני קוראת עם סטודנטים, מוכר מישהו בקרקע. החלק הרביעי ידון שוב מאוד בקצרה בפאוסט, מדע פאוסט והדעת, כאשר אני חושבת שתהיה לכם, או הייתה לכם, היו לכם כבר הרצאות בנושא, ולכן אני אעשה את זה מאוד בקצרה. גוטה ידוע כמובן בכתיבתו הענפה, גם בהגותו התיאורטית בתחומי המדע, אם כי לא כולם מקבלים אותו כאיש מדע, ויש הרבה הסתייגויות מזה. אבל בעיקר הוא חקר בתחום המורפולוגיה, האנטומיה, הבוטניקה והאופטיקה, שיטתו בזמנה נחשבה לפורצת דרך. לזכותו נזקפו 12 גילויים מדעיים, זה לא מעט יקיריי, ביניהם העצם התת-ליסטית שבגולגולת. גילוי חשוב שלו הוא היכולת האנושית לתפוס את תופעת האם או הפנומנון, המהות של התופעה, ועל כך כתב הרבה רודולף שטיינר, שפרסם ב-1886 ספר שהוא הקדיש לכתביו המדעיים של גוטה. הוא ראה בו את אבי האנתרופוזופיה, ואכן עד היום מלמדים בבתי ספר מסוימים את התיאוריות הנ"ל. האדם עצמו, אם ישתמש שימוש נכון ואמיץ בחושיו, הוא המכשיר הפיזיקלי המדויק ביותר שיכול להיות. אז כשאני אומרת משפט כזה לבעלי שהוא פיזיקאי, הוא ענד בראשו, לא מסכים איתי ממש. אבל במסעו דרך האלפים, גוטה התבונן בצורות שונות של צמחים, והצליח לבנות בעיני רוחו את הצמח האב טיפוסי, האורפלנץ. זה המצוי רק ברוחו של החוקר. במרכז מהותו של צמח טיפוסי זה נמצא העלה הירוק, ההופך במהלך ההתפתחות של הצמח לכל שאר עברי הצמח. הוא כותב בחיבורו מחקרי הבוטניים מ-31 כי המופעים המשתנים תמיד של צורות הצמחים מעוררים ביותר ויותר את התחושה שצורות הצמחים הסובבות אותנו לא נצרו בנקודה נתונה כלשהי בזמן, ואז קפאו לצורה מסוימת, אלא ניתנה להם תנועתיות מתאימה וגמישות המאפשרת להם לצמוח ולהסתגל לתנאים שונים ביותר ומקומות מגוונים ביותר. בכך הוא סלל את הדרך לתורת האבולוציה, מראה את התפתחות הצמחים הקיימים מטיפוסים קודמים, ונציין שדרווין פרסם את מוצא המינים רק ב-1859, כלומר 30 שנה לאחר מכן. כאמור, רודולף שטיינר פרסם את הכרך על כתביו המדעיים של גוטה, ראה בו את אבי האנתרופוסופיה, והשיטה נלמדת עד היום בבתי הספר וולדורף. אני אדלג ברשותכם על הציטוט של רודולף שטיינר מחשש שלא אספיק, ואדבר כמה מילים על תיאוריית הצבעים של גוטה. גוטה חילק את הסקאלה של הצבעים לצבעים פיזיולוגיים, צבעים פיזיקליים, צבעים כימיים. אני לא אכנס לכל זה, כי באמת זה לא התחום שלנו כרגע, אבל הוא דיבר הרבה על מה שנקרא תכונות הצבעים, והציור הזה שאתם רואים הוא בו הצבעים מתחלפים מן הבהירים לקהים. לפי התיאוריה שלו, הצבעים הקהים מעוררים באדם דכדוך ועצבות, ואילו הצבעים החמים, האדום, הצהוב,
מעוררים שמחה ומשפיעים על הרגש. עוד יותר מעניין מזה הוא ההבחנה שלו בתופעה שמכונה מיזוג אופטי. אתם מסתכלים כרגע על דוגמה שלה, פסי צבע צרים של כחול ושל צהוב מתחברים בראייה שלנו לירוק כמובן. הדבר השפיע על ציירים שקראו על התיאוריות האלה, למשל אם אתם מסתכלים על הציור הידוע שריפת בתי הפרלמנט של טרנר מ-34, יש כאן שימוש בתיאוריית הצבעים של גוטה בעניין של זליגת הצבעים מאדום לכתום לצהוב, כן, והפיכתם למשטח אחיד בציור האימפרסיוניסטי. יש במחזה שלנו צמדים שמשקפים את ההבדלים בין הגישות המדעיות השונות בתקופה. אנחנו יכולים לראות את פאוסט ואת ידידו וגנר, או נגיד תלמידו וגנר, כשני טיפוסים מאוד מנוגדים. כאן הם בציור הידוע של דלקרואה שצייר הרבה קטעים, הרבה סצנות מהמחזה. פאוסט מתבונן וחוקר את הטבע. וגנר סומך על הספרים ולא על הטבע. הוא מייצג את ההצלחות והכישלונות של מה שאנחנו מכנים עידן האורות. וגנר הוא היוצר של הומונקולוס, שזה אישון קטן שלא נוצר בדרך הטבע, אלא הוא יוצר אותו במבחנה מחומרים לא אורגניים, אבל האישון הזה נשאר שבוי במבחנה שלו ולא יכול לחרוג ממנה. הפתרון לחזור לים, לעבור מחדש בים את כל שלבי האבולוציה ולחזור ולהבקיע כיצור אנושי. שני החכמים שמתווכחים ביוון העתיקה על העקרונות האלה הם אנקסגורס שטוען מגעש שכבת הסלעים נוצרה, וטלס שטוען כנגדו במים יסוד כל חיים נברא. על גדה והדעת, שוב, אני לא אכביר מילים, אני חושבת שאתה דיברת על פרומטאוס, ואין לי הרבה להוסיף על זה, אבל בואו נגיד ככה, יש שמנסים להלביש על הסיום של פאוסט את עיקרון הקתוליות הצרופה. הישועה של פאוסט באה מתוך השלמה עם מגבלות אנושיותו, בעשייה למען בני אדם, בשילוב עם יסוד החמלה והחסד הנשיים. אבל בשירו גרוסיס דידיאנה דה אפזה טוען, מצדד גוטה בשבח האלים ביוון העתיקה, שהם מקור ליצירתיות ולאומנות. הנצרות, הוא אומר, הולידה את השטן, שגם הוא כפוף לאלוהים. יוון העתיקה הולידה את הטיטנים, את פרומטאוס, אשר מורד באלוהים, מורד באלים ומצליח ליצור ולעזור לבני אדם על אפם ועל חמתם של האלים. בטח ציטטת את זה, פיני, כן? את הבית האחרון מפרומטאוס. אני אגיד בגרמנית, hier sitz ich vom Menschen nach meinem Bilde. איזה קריאת תיגר. אני יושב כאן ואני עוצר אדם על פי צלמי ודמותי, לא אתה. Ein Geschlecht, das mir gleich sei, zu leiden, zu weinen, zu genießen und zu freuen sich, und dein nicht zu achten, wie ich. באנגלית אומרים שזה תרגומו של וולטר סקוט, זה לא ברור לגמרי. Here sit I, forming mortals, after my image, a race resembling me, to suffer, to weep, to enjoy, to be glad, and thee to scorn as I.
אנחנו נסיים כמעט בפאוסט כיצירה מודרנית לגמרי. האם זאת טרגדיה? גוטה סירב, הוא אמנם קרא למחזה טרגדיה, אבל למשל הוא בעצמו הודע שהוא לא יודע ליצור גיבורים טרגיים. פאוסט הוא אנושי, הוא גאוותן, אבל הוא לא גיבור טרגי, לא מהנוסח היווני עם הטרגדיה של הגורל, וגם לא מהנוסח השייקספירי שיש בו איזה טראג'יק פלור שיוביל לסיום הטרגי שלו והימה. הוא גם לא בא על עונשו. אגב אחרי כל הדברים הנוראים שהוא עשה, גם אחרי שהוא מנשל זוז זקנים מחבל, מהבית הקטן וחבל הארץ הקטן שיש להם, וגורם למותם בשריפה, גם אז הוא לא בא על עונשו. גוטה סירב לסכם את התמטיקה של היצירה. המחזה שלו לא בא לבטא אידאה, רעיון יחיד, גם לא גאולה בזכות התשוקה או העשייה, לא היה בדעתו לרדד את מרקם החיים העשיר והסבוך הזה לרעיון אחד. אדרבה, נטייתו של הגרמני לחפש את האידאה במקום להתרשם מעוצמת החוויה, נראתה לו נלעגת. ככל שיצירה קשה יותר להגדרה פשטנית, כן ייטב, כך אמר בשיחה עם אקרמן במאי 1827. אולי נקרא לזה מחזה אפי נוסח פר גינט לאיבסן, או התיאטרון האפי של ברטולד ברכט. בכל אופן זאת לא טרגדיה, אגב הוא גם מתנגד שיעלו את זה על הבמה. וכאשר תיאטרון השחקנים בוויימר, שחקנים שלו, תיאטרון שלו, העלה את זה על הבמה בהפתעה, הזמין אותו לערב הפתיחה, הוא לא הגיע. יש כאן תפיסה מודרנית לגמרי של האושר. מהו אושר? פאוסט הוא אדם חדש, הוא אדם מודרני. הוא נמצא בניכור פנימי עמוק, הוא נטול רגש, הוא כלוא בעולם של מילים. החידוש הגדול שלו הוא ההבנה שהאושר אינו מצב חומרי, אלא מצב אקזיסטנציאלי. מתקופת הרנסנס ואילך, היו מי שטענו שפאוסט היה ממציא הדפוס, כי יש סברה אומרת שצורף או מלווה בריבית ממיינץ, בשם יוהן פוסט, שוב אנחנו חוזרים לפוסט, מימן בשנת 1450 את מפעלו של גוטנברג, ואנחנו יודעים כמובן שהדפוס היה ההמצאה שאפשרה למדע ניצחון על האמונה. בכל אופן פאוסט הוא מדען, הוא אינטלקטואל, הוא הספקן, הוא הכופר, הוא המתנגד. הוא פותח את תקופת המחקר המדעי והביקורתי וחותם בזה את ימי הביניים, שבהם חקר הטבע והמדע נחשב להתחברות עם כוחות האופן. ולסיכום, אי אפשר בלי התרגום, אבל לא התרגום שלי, אלא התרגום אצל גוטה. כי גוטה, בין שאר המדעים שהוא עסק בהם, אמרתי לכם, היה גם המורפולוגיה, והוא גם תרגם הרבה. גם הוא וגם פרידריך שליירמאכר, היו מודרניים ביותר בתיאוריות התרגום שלהם. שליירמאכר הוא זה שאמר שיש שני סוגי תרגום. אחד שבו האדם יושב על הכורסה והתרבות הזרה מגיעה אליו, והשני שבו האדם קם מהכורסה שלו והולך אל התרבות הזרה. אני חושבת שזה יופי של מטאפורות. שבמאמרו הקצר של גוטה, תרגומים, 1819, הוא מציג שלושה סוגי תרגום. הראשון, מציג בפנינו את הארץ הזרה בתנאינו שלנו. תרגום לפרוזה פשוטה, מנטרל, אבל גם מרומם. למשל, כדוגמה, הוא נותן את תרגום התנך של לותר, שהוא פחות או יותר, נגיד, מילולי. בשני, המתרגם מתיימר להעביר את עצמו לסיטואציה הזרה, אבל רק מאמץ את רעיון הזר ומציג אותו כשלו. לכל פרי זר
חייב להיות פרי מקביל הגדל על אדמתך. זה כמובן לא מקובל עליו. בשלישי והנעלה יותר, התרגום משתדל להיות לאחד עם המקור. המתרגם מוותר על הייחוד של תרבותו ויוצר טקסט מסוג שלישי. הטעם של ההמון יצטרך להתפתח כדי להתפתח לזה. אתן לכם דוגמה קטנה משיר השירים, אבל לפני כן אני צריכה להגיד שגתה למד עברית עוד ביותו תלמיד בגימנסיה. עכשיו בגימנסיה לא היה מורה לעברית, היחיד שידע שם עברית היה מנהל הגימנסיה, ומנהל הגימנסיה ישב עם גתה ולימד אותו עברית. עד כמה הגיעה העברית שלו אני לא יודעת, אני גם לא יודעת אם הוא תרגם לבד את כל מה שהוא תרגם עברית, אבל הנה יש כאן דוגמה למה שהוא כותב על תרגום מדרגה כזאת או מדרגה כזאת. התרגום של לותר לפסוק הידוע כל כך שלנו משיר השירים הוא הרקיסה מיש מיתם קוס זיינס מונדס דן דיינה ברוסטה זינט ליבלי של דן ויין. זה האחד מתנצלת בפני אלה ש לא מבינים גרמנית, אבל אתם מכירים טוב מאוד את איש הקני מנשיקות פיגו, נכון? וגתה תרגם את זה יותר כשיר. Küsse mich den Kuss deines Mundes, trefflicher ist deine Liebe denn Wein. אני לא יודעת, נדמה לי שאני אסיים כאן ואודה לכם על הקשב, ואולי אם תרשו לי מילה אחת, תרגום שלי לשיר מאוד מאוד ידוע של גתה שנקרא ונדרס נחטליד, שהוא כתב ב-1980 על קיר עץ של בקתה כאשר הוא שוטט באחד מטיוליו ביער. עד היום עולים לרגל לבקתה הזאת כדי לראות את מילות השיר. אני מאוד אוהבת אותו, ואני אחת ממאות המתרגמים שניסו את כוחם בפנינה הקטנה הזאת בגרמנית. Über alle Gipfeln ist Ruhe. In allen Wipfeln spürest du kaum einen Hauch. Die Vöglein schweigen im Walde. Warte nur, balde, ruhest du auch. Bevrit, על פני פסגות דממה. בצמרות שוב לא תשמע. כל משב רוח. ציפור בסבך שוקטה. חכנה, גם אתה עוד מעט תנוח. תודה. בוא נגיד שבקושי אני אגיע לתשובות. ראשית המון תודה לפרופסור ניצה בן ארי על ההרצאה המקיפה ועם הפרספקטיבות השונות והמעניינות איך להסתכל על היצירה המונומנטלית הזאת. אז תודה רבה לפרופסור בן ארי, וכמו שהיא אמרה, כמה שאלות קצרות אם יש אנשים שרוצים לשאול או להעיר או לשאול על כל דבר אחר, אז בבקשה אם יש. בבקשה. אולי בבקשה להרחיב על הקשר בין פאוס ובין פלנה, נשאר לקראת סיום קריאת הספר וקצת היה לי קשה להבין. קודם כל אני חושבת שדי ברור ההיקסמות של גתה מהתרבות הקלאסית, נכון? האהבה הראשונה שלו בעצם היא להלנה, כי במטבח המכשפה, אם אתה זוכר, גתה רואה דמות של האישה היפה ביותר בעולם, זאת נחשבה כמובן הלנה, והוא מוקסם ממנה, ובעצם כל העניין של הקסם שם חשפה והפיכתו לצעיר נצחי וכולי פחות מעניינים אותו, הוא מאוד רוצה לפגוש את האישה הזאת.
החלק הראשון של היצירה הוא לא פוגש את אלנה, הוא פוגש את גרטשן. גרטשן היא ילדונת בת 14 לפי מה שאנחנו מבינים, ילדת תמה פשוטה שמאוד אוהבת אותו, והוא מכניס אותה להיריון ונעלם. פאוסט ומפיסטו נעלמים להם בליל ולפורגיס, ושם בליל ולפורגיס הוא רואה פתאום את הדמות של נערה שנושאת את ראשה הקרות עליה, הולכת עם ראש קרות, והוא אומר, היא מאוד דומה לגרטשן, מה זה, מה קורה פה? ואז מספר לו מפיסטו, כן, כמובן, היא נאסרה באשמת רצח התינוק שלה, כי על דבר כזה היו עולים לגרדום, והיא גזר מינה נחתך, והיא מחכה בכלא. יש פרץ עצום של רוגז מצד גוטה בקטע שהוא לא מכורז, לא שקול, יוצא מן הכלל של כעס נורא על מפיסטו. אז זה פרשת גרטשן, הם מגיעים לבית הכלא להציל אותה ולא מצליחים, כי היא מסרבת בעצם שמפיסטו והכשפים שלא יצילו אותה, היא אומרת מגיע לי, והיא עולה לשמיים, היא נגאלת, היא לא יורד לגנו. בקטע השני, פאז פוגש את הלנה, כאשר בנסיבות שלא ניכנס אליהם, כי זה מאוד מסובך מה שקורה שם, אבל כאשר הלנה כבר חוזרת מטרויה, לאחר שבעלה הציל אותה מטרויה, והיא אמורה עכשיו להביא קורבן לאלים, היא בקטע מאוד מצמרר, היא מתארת איך היא, הכל מוכן לקורבן, ורק אין עולה, מה העולה, והחשפה שהיא בעצם מפיסטו מחופש, אומר לה, את הקורבן מלכה, והיא מבקשת מאותו מפיסטו, כן, פורקיאס, להציל אותה, אותה ואת בנות המקלה שאיתה, הוא מציל אותה, הוא מביא אותה בעצם אל פאוסט. פאוסט נמצא בטירה גרמנית, פוגש את הלנה, והשניים מתאהבים בקטע הזה שקראתי לפניכם. לא סתם מתאהבים, אלא מתאהבים, ונולד להם אפילו ילד בשם אופוריון, שהוא ילד אור שבשלב מסוים, ניתק מהם, ממריא לשחקים ונופל, צונח, מת. ואז הלנה מחליטה שהיא רוצה לרדת מחדרה לשאול עם הילד שלה ועוזבת אותו. היא גם חוזרת לדבר בלי חרוזים, כאילו מאותו רגע ואילך, היא חוזרת להיות יווניה. מה זה אומר כל זה? על זה יש הרבה מאוד תיאוריות, אבל אין ספק שיש כאן אהבה של ילדות, אהבת ילדות לגרטשן, אהבה של ילדה תמר, ואהבה של אישה שלה, של האישה היפה ביותר בעולם, נגיד האידאל הגדול ביותר בעולם. אז אתה יכול להגיד שמפיסטו סיפק את משאלותיו בבחינה הזאת, אבל מפיסטו גם נתן לו את הרגש העז הזה, וגם דברים אחרים שהתחוללו בו, כמו הרצון לעזור לאנושות אחרי כן, ולייבש פלחים של הים כדי שיותר ויותר עיקרים יזכו בקרקע. אז הוא גם קיבל את מבוקשו ממפיסטו, וגם לא קיבל את מבוקשו, אבל הוא בהחלט עבר שלבים בחייו שעזרו לו להיגאל. וזה שבסוף, בקטע האחרון, מי שנושא אותו אל הגאולה לשמיים זה נשים,
כולל גרצ'ן וכולל האם הקדושה, באותו קטע שבו באמת ניתן לחשוב שיש כאן קטע מאוד נוצרי, אבל אני לא חושבת שזה ממש הנצרות מדברת כאן. אז לנשים ולאלנה יש תפקיד חשוב בגאולתו של פאוסט, גם בעצם ההתאהבות וגם בזה שהוא נותן להם אהבה, הוא מסוגל להעניק ולקבל. טוב, זה מאוד פשטני ככה על רגל אחת, אני מקווה שאתם... כן. זאת שאלה נהדרת. טוב, גתה לא היה עונה עליה. אני לא יכולה לענות עליה כבעת כוחו, אבל נאמר, הוא הולך כאן נגד כל המיתוסים של פאוסט. כל הסיפורים מסתיימים, זוכרים את ההתחלה? מסתיימים במוות הנורא של האיש שמכר את נשמתו לשטן, ובעל עונשו המחריד, ולא אצלו. אז קודם כל יש כאן התפתחות עצומה במושגים, ויש כאן דחייה של כל, העניין הזה של מכירת נפשך לשטן, ופתיחה של עולם חדש, של עולם, עולם מדע, עולם נאור, עולם אחר, כן? דחייה של כוחות האופל, אבל דחייה של המית, של הסוף של המיתוס. אם הוא היה כותב את זה כמו מרלו, אז הוא היה מסיים את חייו בגיהנום, כי מה היה התנאי של החוזה? התנאי של החוזה היה שאם אני ברגע נתון אחד אבקש מהרגע החולף הזה לעצור, אתה יכול לקחת את נשמתי, גמרנו. באותו רגע שהוא שבע נחת, ייבש חלק מהים, נותן לאנשים מקום חדש לחיות עליו, עושה משהו למען בני אדם, רוצה לעשות עוד ועוד, מסתכל סביבו, הוא כבר זקן, הוא כבר עיוור, הוא כבר תשוש. הוא אומר, אבל באמת, את הרגע הזה הייתי אולי רוצה לעצור, ואז כביכול מפיסטו יכול לקחת אותו, והוא לא, לוקח את נשמתו. הוא עומד שם עם השדים שלו, והם כולם מחכים לנשמה שתצא, ומפיסטו אומר, תיזהרו, היא יכולה לצאת מפה, היא יכולה לצאת משם, היא יכולה להיות בצורה כזאת, או בצורה של יתוש, יבחוש, משמע, תיזהרו, תשמרו. ואם המלאכים יורדים מלמעלה, לקחת את פאוסט אליהם, והם כל כך יפים, ומפיסטו מסתכל בהם, והולך שבר, איזה בחורים יפים, וואו. תראו כמה הומור וכמה לגלוג וכמה מודרני זה, כן? ראיתי את זה בהפקה גרמנית מאוד יפה של 4 שעות של פאוסט, כי ידידי חיים יבין מאוד רוצה לעשות איך אומרים captions, לעשות, להביא את התרגום שלי ככותרי, נו, עכשיו אני יודעת 5 שפות, זה נפלא, זה כל כך מודרני, זה כל כך מסעיר, זה כל כך מצחיק ועצוב, אפשר לעשות מזה באמת. אז זה המודרני שבפה. גתה מסרב לסוף המסורתי, הדתי, המשמין. הוא מסרב לדמות שטן משמינה, הוא מסרב לדמות חוטא משמין. כל הסטריאוטיפים.
עוד שאלה, הגרון שלי, רגע, הנה, אני לוקחת סוכריה, כן. מה המשמעות של תגי הוועדים שצולחים שם? שוב, יכולים להיות לזה הרבה מאוד פירושים. כל האסתטיקה, כל היופי של הסצנה הזאת, כל הריחניות שלה, הריח הטוב, כן? כאשר השטן בעצם מביא את ריחות האופל והרקב ואת כל המפלצות שלו שעומדות ומחכות כאן, המלאכים ממטירים את עלי הוורדים וכובשים בזה הם במראה. אני לא רוצה להגיד שזה כמעט קטע, אני יודעת, של הבחורים היפים האלה, עם האכוזים היפים שלהם, הוא ממש כותב את זה כך, ועלי הוורד האלה שמבלבלים, מסחררים אותו. טוב, שאלה אחרונה. כן, אני רוצה לדעת משהו לגבי הסוף, שהוא מתחיל לדבר על הסוף, ואז הוא מספר לי יש לי גם את הספר שלך, איך שעוד לא הגעתי לה. זה לא כהן, כהן. כהן. לא חושב. מה שרציתי לשאול, בלי לקרוא בעצמי את הסוף, איך את רואה את זה? האם זה מבחינה סיפורית, האם זה מסתדר באופן טבעי עם העלילה, או שזה כמו שלפעמים, אני יודע, אתה רואה סרט קולנוע, אתה רואה פתאום סוף טוב כזה מודבק, שלא התאים לכל מה שקרה לפני, איך את רואה? אני אגיד לך מה קרה לי כשקראתי את זה לראשונה. קודם כל לא הבנתי מה זה כל הקדושים והקדושות הנוצריות האלה ומה הם עושים שם. באמת היה קשה. הייתי צריכה לקרוא הרבה על זה ולנסות להבין מה קורה. הסוף עצמו זה שהוא לא נידון לגנום, זה שהוא לא ניקח לגנום, נראה לי טבעי ביותר ברגע שגם גרצ'ן לא, כן, גם גרצ'ן נושעה. ולגמרי ברור לי מה גתה רוצה לעשות בכך שפאוסט לא יורד תהומה. אם תחשוב על זה שהוא אוהב את דון ג'ובאני, שיורד, אמנם יורד תהומה, אבל בקריאת תיגר, וקריאת תיגר, לא תנצחו אותי, כן? יש פה קריאת תיגר. אני לא יכולה להגיד שאני מתחברת מאוד עם העלייה ההדרגתית הזאת, עם הקדוש הזה שקורה משם, עם הנשמות של הילדים שעולות. לנו אולי קצת קשה להתחבר לזה, זה לא בתרבות שלנו. נשמות של אלה, נשמות של אלה שעולים, האם הקדושה שלמעלה מקבלת אותו ועל ידה גרצ'ן שהיא הופכת להיות יד ימינה. אני לא יודעת, על זה אני לא מדברת, על עצם העובדה שהוא נושע, גתה לחלוטין. אם הוא לא היה עושה את זה, הוא היה נשאר בגדר מרלו, מרלו זה מחזה מצוין, אבל איך אתה יכול בכלל להשוות אותו לעולם ומלואו שיש כאן? יקיריי, אני אגיד לכם שחמש שנים עבדתי על התרגום הזה. גתה יצר את זה במשך כל חייו, מאז שהיה איש צעיר ועד הסוף. אני מבחינתי, אם הייתי יכולה, הייתי עוד ממשיכה לתרגם את זה. לא, זה לא סוף פסוק, יש פה פסוק שמענה אותי בלילה ושם איזה חרוז שאני אומרת, וואו, איך לא חשבתי על זה, זה הרבה יותר טוב. אז זכיתי, מה אני אגיד לכם, פשוט זכיתי. תודה. אז זהו, אני חושב שאולי ראוי גם לאור ההערה הקודמת לסיים במקהלה המיסטית בסוף, שזה קטע מאוד מפורסם. וגם להגיד תודה לפרופסור בן ארי. כל החולף אך משל, החסר הנחשף כאן יושלם, הלא יתואר כאן יוגשם, הנשי הנצחי, המשכנו אל על.
אז אני רוצה שוב פעם להודות לפרופסור בן ארי, ולראות אתכם בהרצאה הבאה. תודה רבה לכם. ביי. המון תודה.